וברגע שקמתי לארון, הזזתי אותו, אני לא יודעת, כנראה מהאדרנלין, מהפחד שהייתי נמצאת בו, הארון זז בלי בעיה, הוא חסם את הדלת. בשעה 4 אני ממש שומעת את המחבלים דופקים לי בדלת, באיזשהו שלב כבר שומעת את הוויטרינה נפרצת. הצלחתי לרשום בקבוצה של הקיבוץ שהמחבלים אצלי בבית, אני שומעת את הצעדים בתוך הבית ואני שומעת אותם רצים לתוך הממ"ד, שזה 3 מטרים, משהו כזה, ומתחילים לבעוט בארון. עכשיו, הם לא כל כך הצליחו, הם צעקו צה"ל, צה"ל. העניין הוא שאני לא הצלחתי להאמין אם זה צה"ל או לא צה"ל. שמעתי אותם מדברים בין עצמם, עכשיו לא כל כך הצלחתי להבין את העברית, אם היא עברית או ערבית, לא כל כך הצלחתי להאמין לה, וגם לא הגבתי, הם שאלו אותי עם מי אני נמצאת. לא עניתי להם, הילדים היו בשקט מוחלט, הצמדתי אותם גם לקיר הפנימי של הממ"ד. ביד אחת החזקתי את הארון וביד שנייה החזקתי את הילדים, כי באותו רגע כבר חשבתי זאת הפעם האחרונה שאני רואה אותם. הסתכלתי עליהם טוב טוב, אמרתי להם לא לדבר. הגדול היה הגיבור, באמת, הוא תפקד שמה. אני זוכרת שהוא גם החזיק את הקטן צמוד לקיר, הוא שם לו את היד על הבטן כדי שהוא לא יתקדם עליי כל הזמן ושהוא יהיה צמוד לקיר כל הזמן. נורא פחדתי מרסיסים, אני לא יודעת על מה הם יתחילו לראות, אם הם יפגעו בחלון או בדלת ומה יתחיל לעוף. זהו, ואז היה קצת שקט מכיוון מי שניסה להיכנס, ואני רואה קנה של רובה בין הארון, כי היה חריץ קטן, לא הצלחתי להצמיד את הארון ממש עד הסוף לקיר. זאת אומרת שהם הצליחו לפתוח את הדלת של הממ"ד? הדלת של הממ"ד לא נעולה והיא נפתחת לכיוון הבית, ככה שאם הם היו פותחים את הדלת לכיוון הארון, אולי היא לא הייתה נפתחת, אבל הם הצליחו לפתוח וראו קיר של ארון. אני זוכרת שהם גם שאלו, מי שם פה ארון? עכשיו, לזה לא עניתי. אני רק זוכרת שהם הכניסו את הרובה דרך החריץ, ושם כבר באמת ראיתי את המוות שלי מול הפנים. הם שאלו אותי עוד הפעם ממי אני נמצאת, לא עניתי להם, והם לקחו צעד אחורה, חשבתי שהם הולכים. מסתבר שהם לקחו תנופה והם התחילו לבעוט בארון. הארון זז בערך 15 סנטימטר, ואני החזרתי אותו. והם התחילו עוד פעם לבעוט, ואני דוחפת אותו חזרה. הם הבינו שיש כבר מישהו בתוך החדר, כי הם מקבלים כל פעם התנגדות לדחיפה של הארון. נשענתי עליו, החזקתי אותו, כל פעם דחפתי אותו מחדש, הם היו 3. זה כבר שלב שעזבתי את הילדים שלי, הם החזיקו אחד את השני. עד שראיתי את הקנה של הרובה מול הפנים שלי, זה היה עם לייזר. עכשיו, אני לא כל כך בקיאה באמל"ח של צה"ל או של מחבלים, אני לא כל כך יודעת להבחין מבחינתי, כוון עליי רובה, וזהו, אני רק חיכיתי לרגע שהוא יראה. עמדתי מולו, ראיתי בחור עם משקפיים. שהפנים מכוסות? הפנים לא היו מכוסות, הוא הזדהה כעומרי. עכשיו, אני אמרתי לו פה כבר התחלתי לדבר איתו, אמרתי לו, אני לא מאמינה לך, אני לא יודעת מה זה עומרי, מי זה עומרי, זה לא אומר לי כלום. וכל הזמן זה והרובה מכוון אליי, ואז כנראה שהוא קלט שאני מאוד מאוד מפחדת, והוא מנסה לשכנע אותי, לפתוח לו את הדלת של הממ"ד, שאל אותי אם אני פצועה. אז אמרתי לו שאני לא שומעת אותו טוב. אז הוא התחיל לשאול עוד הפעם, אתם פצועים? יש מישהו איתך בממ"ד? אני אפרוץ את הממ"ד, אני פורץ את הממ"ד, הוא התחיל לדבר הרבה בפי, שהייתה נשמעת לי בסדר גמור, אבל עדיין לא כל כך הצלחתי להרגיש ולהשתכנע, שהילד שלי, הקטנצ'יק, זה בעצם המשפט הראשון שהוא אמר כל היום, אמר, אמא, אני מפחד. החייל שהיה מולי, מסתבר שזה היה חיילים, החייל שהיה מולי שאל אותי אם התינוק פצוע, ואם צריך לחלץ אותו, וזה עכשיו.